אנחנו עכשיו בשיבא. ואנחנו נכנסים לקבוצה טיפולית, אתה ואני, קבוצה טיפולית של משרד הביטחון. אנחנו נכנסים לקבוצה טיפולית שתעסוק בפוסט טראומה שלי, שנגרמה לאחר שנודע לי על מותך. והרגשתי אשמה. והמצב כעת, הסטטוס הוא שאני ואתה נכנסים לקבוצה הטיפולית של משרד הביטחון, ואחרי זה יהיה לנו טיפול פרטני על ידי פסיכולוגית. ועוד החודש אני אהיה בטיפול אצל פסיכיאטר שמטפל בי כבר שנים בפוסט טראומה שנגרמה לי עקב מותך המיותר. וגם כשאני אכנס אליו, אנחנו ניכנס ביחד, אני ואתה. ובית חולים שיבא, שכבר שנים אני בא לכאן, פעם בשבוע. ומטופל בקבוצה טיפולית של משרד הביטחון, ואחרי זה אני מקבל טיפול פרטני. אני ואתה, נכנסים עוד מעט לקבוצה טיפולית של משרד הביטחון, ואחרי זה יהיה לנו טיפול פרטני על ידי פסיכולוגית שמנחה את הקבוצה. אני ואתה. אני ואתה בטיפול קבוצתי של משרד הביטחון. ואני הטופל. הפוסט טראומה שנגרמה לי עקב מותך. ושנינו יחד נהיה בקבוצה הטיפולית הזאת. ואחרי זה שנינו יחד נהיה בטיפול פרטני אצל פסיכולוגית שמנחה את הקבוצה. אני ואתה. אתה מת, ואני חי מת. אתה מת פיזית, אבל אתה קיים כל הזמן לידי. וזאת עובדה, שנינו יחד נכנסים לקבוצה הטיפולית. עוד מעט, שנינו יחד נכנסים לקבוצה הטיפולית.